לפני שנראה טבלה מעניינת, שביסודה המשפט דרך הצופן. דרך הצופן, רואים בכחול. כן, מה דרך הצופן? כמו ההבטחה המפורסמת, שהקדוש ברוך הוא אומר, ואתה כתבו לי לכם את השירה הזאת, ולמדע בני ישראל, שים בפיהם, ותהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח, וכל מה שאמר, וכל מה שכתוב, פרשת הזינו, בילך, הכל יתקיים. כן, זה מה שכתוב. ופסוקים מאוד קשים כמובן, השואה מופיעה פה, דרך אגב, השואה, אתם רואים פה, כל 50 אותיות. הטבלה עצמה זה 55 אותיות. הכל בפרק אחד, בספר דברים, שהוא כנגד האלף שלנו, למד אלף. לא יאומן. כל מה שאתם רואים פה, הכל בפרק אחד, מפסוק ת' עד כ"ה. לא יאומן. כל זה תיאור קשה ביותר, על הצרות הנוראות שבשואה, והכל בגלל שניאצוני, הפר את בריתי, ידוע, מה שהיה בגמן בהתבללות, ההתנצרות, כן, עזיבת התורה, עזיבני, הפר את בריתי, הרפורם, כיוון שמחקו מהתורת ירושלים. פסוקים קשים מאוד, כן. והמצנות הרבות והשרות נוראות שפגעו בו, הסתר פנים נורא. כל זה בפסוקים הקשים האלה. בהתחלה באמת שהקדוש ברוך אומר למשה, מה יהיה בעתיד? וכמה זה בזנה אחרי אלוהי נחר? הארץ אשר הוא בא שם בקרבו, עזבני, יפרת ביתי, דברים קשים ביותר. זה מה שהביא כמובן לשואה, לכל הפסוקים של התוכחה, צדיק ח' 98 קללות נוראות, בפרשת כי תבוא, קראנו אותה בתורה, ממש בשבוע שהשואה פרסה, וידוע מפורסם מה שהשואה אומר, מה שיקרה במשך השבוע, כבר עמוז פרשת השבוע, נו. פרשת השבוע, כי תבוא, 98 קללות נוראות שכולם התקיימו, ממש נקראה בפני יוזן אלול, שאז פרצה מלחמת העולם השנייה והביאה את התושה הנוראה. אם כן, באמת כדאי לראות לפני זה גמרא מעניינת, שאומרת שפה יש רמז לתחיית המתים. וכך אומרת הגמרא סנהדרין צדיק ב', רבי ישוע בן חנניה אומר, מניין שהקדוש ברוך הוא מחיה מתים ויודע מה שעתיד להיות? אמר לו צרוויו, מן המקרא הזה שנאמר אל משה, אינך שחרר אבותיך. וקם העם הזה וזנה. בכל זאת, הקשו דילמה וקם העם הזה וזנה, מה לא ומשה רבנו קם, מוקים לך ותכה וקם. אז אמרו לו, לא, ניקוצו מהפלגה בידך. אז אמר, אוקיי, אמר להם, חנינה, נו, יושב בן חנינה, כל חצי ודאי, נכון, שיודע מה שעתיד להיות. והנה זה, נראית הקודם בתורה שממש כל מה שקרה, הכל נמצא בתורה. חוץ הגמרא מוסיפה עוד דעה, אמר הבוחן משמור רבי שמעון בר יוחאי, ביניים שהקדוש ברוך הוא מחיה מתים, זה יודע מה שעתיד להיות, שנאמר, אינך שחרר אבותיך וקם. ואחר כך, כמה, מה שיקרה, זנם הזה וכל זה רואים,
בדילוגים, קודם בתורה, שיבלו פריץ של הבריאה. אם כן, נראה עוד פעם את הטבלה, ממש הפסוקים האלה, וכמה אמר זה, וזנח אלוהי נחה הארץ, אלוהי נחה, זה גמרציה ישו, דרך אגב, שמרמז על הנצרות, כן, הרצל הציע שכולם התנצרו, ואשור בשם על קרבה, זבני, פרד בריתי אשר קראתי איתו, וחרה אפי בו, ביום ההוא, ואז הבתים, ויסעתי פניי מהם, היו לאכול, מסרו, רעות רבות וסרות, כן, סרות ש... רעות שהן סרות זה לזה, מנסים לפתור בעיה אחת, השנייה מתעוררת. כן, ועל כך יאמרו אחר כך התחילו להתוודות, אין אלוקיי בקרבים סנאות האלה, אבל זה לא הייתה תשובה שלמה, לכן שבור מהלוכי אסתר אסתיר פניי, אסתר כאן כפול, על כל רע שעשה כי פניי אלוהים אחרים, ואתה, כיתו לכם את השירה הזאת, למדי את בני ישראל, שימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת לעד. אם כן, השירה הזאת, על ידי צופן, על ידי קודם, הנה מופיע פה מילה קודם, זה אחר כך מאוד מעניין, שהקודם, הם מספרים לנו הכל מה שהיה, מה הכל כתוב פה, הצורה הבלופרינט. בכל זאת, קצת נחמה, גם יש לנו פה, שהמצב הזה יביא לי תשובה, תשובה, ואז, כמעט תשובה, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, מה שלצרינו בגרמניה לא עשו, ואז נזכה למשיח, כן? רואים פה משיח מאוד מעניין, משיח תראה, דרך אגב, יש פה את השנה של השואה, ה-ת-ש-ב, כן? זה היסוד של האמונה ממש, כן, הכל שואלים, איפה הקדוש ברוך היה בשואה? איפה היה? קוראים את פרשת כי תבוא שקראנו לפני השואה, כל פרט שכתוב שם, הכל יתקיים, וכתוב שם פירוש, אם לא תשמעו לי, כן, אז ככה וככה, יהיה, כן, ממש, בפירוש כתוב, אם לא תשמעו, תעצרו את השם, ותהיה לכם שואה, כתוב בפירוש הזה. להפך, זה אחד היסודות חזקים ביותר לאמונה. וכן, ניתן השם ונשמור את כל דברי התורה הזאת, ונעשה תשובה, ונזכה במהרה, בביאת משיח, נראה אותו. ושלום, שלווה ושקט, שלום, שלמה ושקט, ברכה. ישועה נחמה, תהיה לנו לכל ישראל במהרה בימינו, אמן.